היה לנו סיור בסוסיה, עוד כשהיינו במסלול, סיור 41 אני חושב, שהוא היה מרותק לאזור מצומת זיף ועד פחות או יותר קצת אחרי קרמל, כאילו, עד 840. זה היה האזור שהיה בכמה פיגועי ירי, אז החליטו שהסיור לא יוצא משם, כאילו, אז בערך קו של איזה 3 קילומטר, כאילו, אולי אפילו, לא יודע, כמה קילומטר, מסלול קצר ומאוד לא אטרקטיבי, הסיור היה נוסע הלוך חזור 8 שעות, כאילו. אז זה באמת היה מחרפן, כאילו, את כל מי שהיה שם בסיור הזה, כאילו. אז זה הסיפור שהיה איזה, היה איזה סיור, כאילו, והיה איזה פלסטיני שבאו לבדוק לו את התעודות, אני חושב, או משהו כזה, והוא התחצף, אמר איזה משהו לאחד מהחיילים בסיור, או לא זוכר מה, דיבר לו יפה, התחיל איזה משהו, החייל דפק לו את הקט בפרצוף, כאילו, קשרו אותו, לקחו אותו לשין גימל, כאילו, הוא ישב שם בכניסה למוצב שם, כל הפרצוף שלו מנופח, כאילו, עכשיו הוא ישב שם עם האזיקון מהודק כמו, אני לא יודע מה, כל הידיים שלו היו אדומות כחולות, כאילו, וישב שם שעות, שעות על שעות על שעות על שעות, כאילו, כשכולם מבחינתנו, הוא תקף חייל, אז את ה, אז בדרך כלל, בגלל שהם יושבים שם אזוקים, כאילו, אז כשהם אומרים שהם צריכים להשתין, אז הם מתחילים להגיד לך, חייל, אני זה, ואתה קם, ו או שאתה פותח לו את החנות בעצמך, כאילו, או שאתה משחרר לו את הידיים ונותן לו להשתין בעצמו, זה מאוד תלוי בחייל בשין ג'. אבל במקרה של הבחור הספציפי הזה, כאילו, אף שין ג' לא רצה להוריד מנו את הזיקון בסופו של דבר, כאילו. כי הוא תקף חייל. אז הוא פשוט השתין על עצמו, כאילו. וזהו, מה עלה בגורלו בסופו של דבר, אני לא חושב שלקחו אותו, כאילו, שהעבירו אותו לאן שהוא, נראה לי ששחררו אותו, אבל אני לא בטוח לגבי את זה. אתה ראית אותו רק אחרי נכנסיים לטופול, אתה היית שם כשהוא חטף מכות? הוא היה בשינגים, לא, כשהוא חטף מכות זה היה בסיור שאני לא הייתי בו, כאילו. אבל בשינגים הם כן, כולם ראו אותו, כל מי שהיה במוצר ועבר בשינגים.